אני חוזר. נתתם מחיאות כפיים לאריק? ובהזדמנות זו אני רוצה גם כן להודות לראש העיר הנפלא של רמת גן, הכרמל שאמה, על כל מה שהוא עושה לכם. ותודה מיוחדת ואישית, קטנה קטנה, אני יודע שהיא לא אוהבת את זה, סימונה גרושקה, נפלאה. אני מסתכל, זה לא תרביצי לי. אני חוזר הביתה. Yeah.